חברים, כמו שראיתם עכשיו, הרופא שיניים הזה חטף אותי, ועכשיו אנחנו הולכים לברוח. בואו נתחיל. כן, הדמות הזאת של האוויר זה לא הדמות שלי, יש לי דמות של רובוט, וקוראים לי אושריק טריק. כן, אני פשוט הפעם משחק מאף שלי. נראה לי אני והרופא שיניים הזה השתגענו. נראה לי זה... אוקיי. איפה... אוקיי, צריך למצוא עכשיו מפתח. לפי מה שהבנתי, כלום. לא הבנתי. וואו, מה אני אגיד לכם? הוא יודע לנעול אנשים. מה אני אגיד לכם? למה שהוא ישים בו את המפתח? למה שהוא ינעל... אוקיי, וכאן יש משחת שיניים. 100% היא תהרוג אותי, נכון? כן. אני יכול... לא, אני לא יכול לתת לתת לתת. אופה, איזה קפיצה, איזה קפיצה, אני מפחדת. הייב, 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 אופה. אוקיי, רוב הסיכויים שעכשיו אסור לנו לגעת בשיניים, נכון? לא. אוקיי, אנחנו צריכים לגעת רק בשיניים. אוקיי. מה? אבל מה הרג אותי? אוקיי, לכאן. אה, לא, לכאן. אוקיי, לכאן. אוקיי, בואו נפתח את הדלת. למה רק דפקנו בדלת? כאילו שהוא יפתח לנו. כמובן שהוא לא יפתח לנו, אלא הרוחות רפאים שלו יפתחו לנו. תגיד לי, ככה אתה רוצה להשיג כסף? ככה אתה רוצה לקבל לקוחות שאתה עושה להם אתגר חיים או מוות עם זה? בוא נו, עושה להם אתגר חיים או מוות. כאילו, זה. לא, מה? אתה, בסלו היה צ'ק פוינט. מה? אבל עברתי הכל. כנראה גם זה המים פה לרגעים. מצחיק מאוד. עשיתם לי אחלה טרינג. אבל אני לא יכולה לצאת את הפונט הזה. עכשיו אחת תראה את הפונט הזה. הוא לא, אני מבין שהוא לא רוצה לקבל לקוחות. תכלס הגיוני, גם אני, אם הייתי כזה משוגע, גם אני לא הייתי מקבל, או לא הייתי רוצה לקבל לקוחות. כי למה היו מכניסים אותי לכלא? בשנייה שהייתי מקבל לקוחות. חשבתי שזה סתם סור. אוקיי, נקפוץ אחד אחד. לא, ואחרי זה יש מלכודות דובים. מה? אסור לקפוץ בכלל שזה למד. אוקיי, למד. אוו, למה הפרצוף שלי כל כך כועס? אוקיי. להיזהר מהחיות של בובי. מי זה בובי? עדיין לא הבנתי. כנראה שזה הרופא שיניים. אוקיי, יש כאן מישהו שרודף אחרינו. כנראה זהו. אומייגאד, השיניים! מה לעזאזל? מה אני רואה? אחי, מה אני רואה? לא! שיט! לא! לא, אני מת. אני סוג של סיכוי שבעולם שאני לא מת. במשחקי הקטע שהכל חלוד באמת
חברים, אני בקרוב עושה תיאוריה על בוב ספוג. לתיאוריה הזאת אני קורא תיאוריית היקום המקביל. ותיאוריית היקום המקביל זה מסביר על היקומים המקבילים בסדרה בוב ספוג. משחת שיניים שעשויה מ... לא בא לי לדעת מה זה. אוקיי, זה היה את היד העיקר. עכשיו, צינורות. צריך לקפוץ ולא למות. לא למות. אני... לא למות. זה מה שאני רציתי. לא למות. לא למות. אוקיי, זה קצת קשה להגדיר את זה. כאילו, לא רציתי למות. רציתי לא למות. הבנתם? כן, גם אני לא כל כך הבנתי, אבל שיהיה. אוקיי, בינתיים המשחק הזה די קצר ודי קל. חוץ מהשלב המעצבן הזה שעשר ימה זה קשה. אוקיי. לא! באמת, אחי, באמת. מה זה משחק עצבן הזה? לא משחק המעצבן. לא, מה? אני כל הזמן מפלג באותו אחד, כאילו מישהו שפך עליו שמן. או שמן מכונות, כמו מה שיש על הרצפה. לא! פערוי לי. אני קופץ פשוט לעזור, סבבה. נראה לי קלטתי את זה. למה הראש שלי יותר? אחד. שתיים. שלוש. אופה. ארבע. חמש. שש. היידה. כן, קלטתי את זה כדי שיש לה איזה. אוקיי, ובוא נעלה. למה זה נהיה מהר בדירוג? לתפוס את הספינה! למה עשיתי את זה? למה? למה עשיתי את זה? מה, אני מטומטם? סבבה, אז לא קרה כלום. שיט. אוקיי, לא. הפעם לא נקפוץ. למרות שזה נראה כאילו משהו לא טוב הולך לקרות, אבל לא נקפוץ. כן, המעלית נתקעה. לא, היא לא נתקעה. נגיע למקום. אוקיי, אסור לנו לגעת בלבה, אפילו לא בלבה. נראה, מותר בקווים? כן, בקווים הקטנים האלה של הלבה. המשחק הזה בינתיים הוא די קצר. בואו, אולי זה יכול לקפוץ סתם, נראה לכם. היי, כן, תכלס, די הגיוני. טוב, בינתיים. אבל זה עכשיו זמתי איזה שיניים לצבעוניות האלה. אוקיי. טוב, אז בינתיים, זה מה שאני מנסה לעבור את זה, בואו אני אגיד לכם למה אני מתאים את הסרטון הזה. קודם כל, רציתי קצת לשמח אתכם בתקופה הזאתי. ואני מתחיל ברצף סרטונים גם. אני מתחיל עוד... אני הבנתי שיש הרבה סוגים שיש סוגים מסוימים של משחקי אימה ברובלוקס. זה הסוג הראשון. זה כל הסוגים האלה הם אותם יוצרים. נגיד המשחק של סבתא גרני. והמשחק של הרופא שיניים זה די אחד מהם. של השוטר, של המשחק, אוקיי, והופה. האמת, חשבתי שהרצפה תהיה משחק שני. למה יש לי תחושה שכאן משהו לא טוב הולך לקרות?
למה אני שוכב בקארט? למה זה נתקע כל הזמן? למה הם חושבים שכל אלה יתקפו אותי עכשיו? אוקיי, רוב הסיכויים שאסור לנו ללחוץ על הסימנים האלה, נכון? פה יש עוד הרבה סוגים של משחקים כאלה. אם מישהו לוחץ על זה, כולם מתים. זה מזל שאני לא עם עוד אנשים, כי אני כל שנייה מת. ואם עוד אנשים היו פה כל שנייה מתים, אז המשחק הזה לא היה נגמר לעולם. אוקיי. מה? מה? למה זה הרג אותי? אני צריך לקפוץ עכשיו אחד אחד, הם צוחקים עליי עכשיו כאילו? לא! הנה, אני צריך לקפוץ אחד אחד. אוקיי, כנראה שאסור לי לגעת בזה. ואיך אני קופץ עכשיו? זה קו מהירות! הבנתי, כמו משחקים אחרים. איך אני שונא את הקווי מהירות האלה בכל המשחקים האלה. איך אני שונא את הקטעים האלה עם הקווי מהירות. אבל אני מעדיף קטעי מהירות מאשר קטעים עם מכונית, כי זה, או-הו, סיוט הכי גדול שלי. אוקיי, לקחוץ, לקחוץ. אופה, לעיקול הראשון. לעיקול השני. מכאן לכאן. וזהו. לא, הנה, אין לי בעיה. לקפוץ, לקפוץ. יו, אם הייתי יכול לזוז שאני גופה, הייתי לוחץ על הצ'קפוינט. תכלס, אולי בגלל זה לא רוצים שנוכל לזוז בתור גופה שלנו. אוקיי, כתוב כאן משהו, אז כנראה שעכשיו בורחים מבוב. מה יש עוד? עכשיו חסר לך, זה כנראה שהוא יהיה למטה, נכון? כנראה שהוא יהיה כאן איפה שהוא. ידעתי שיהיה פה עכשיו. נשבע זה הלחיץ אותי עכשיו. מה אחי, למה הוא כל כך מהיר? אחי, אבל הוא מהיר בטירוף, ואני גם מאחוריו עומד. וזה כל השלבים. אופה. יאללה, בוא נלך לכאן. נלך.
אישית.